שלום לכם. שמיני של פסח ידוע כיום שבו הקדוש ברוך הוא עשה לעם ישראל את הנס שעם ישראל עברו בתוך הים ביבשה, נקרא ים סוף, ועם ישראל עברו בתוכו נס גדול. אחרי כן המצרים טבעו, כמו שכולנו יודעים. אולם בגמרא מבואר נופח נוסף בכל הסיפור כאן. בתורה כתוב שכשעם ישראל עמדו בפני ים סוף, והרי הוא עדיין לא נפתח, ומאחוריהם המצרים רוטפים ומתקרבים, מצדדיהם נחשים ועקרבים, ומלפניהם אותו ים סוף. עם ישראל נכנסו לחרדה ולפחד. עמד משה רבנו בתפילה לפני הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא אומר לו, לפי איך שהגמרא מתארת לנו בסוטה למדזיין, באותה שעה משה מעריך בתפילה, אמר לו הקדוש ברוך הוא, ידידיי טובים בים, ואתה מעריך בתפילה? לא ייתכן שתעריך בתפילה עכשיו. שאל אותו משה רבנו, אז מה אני אמור לעשות? אמר לו, דבר בני ישראל וישאו. שני שאלות. שאלה ראשונה, מה הכוונה שהקדוש ברוך אומר, בניי טובים בים, ידידיי טובים בים? הרי הם לא טובים בים, הם עדיין ביבשה. הם לא נכנסו לים. מדוע הקדוש ברוך אומר שהם טובים בים? שאלה שנייה שלא מובנת, זה מה משה רבנו אמור לעשות, אם לא להתפלל שאדם נמצא בצרה, הוא לא אמור להתפלל אל בורא עולמים שיושיע אותו? אלא כאן מגיע הסוד הגדול. באמת, כשאדם נמצא במצב של חרדה, של פחד, לא ייתכן שהוא ינצל מאותו הפחד בקלות, וצריך ניסים גדולים עד מאוד שהוא ינצל מאותו הפחד. ולכן, המצב שעם ישראל היה בו, המצב הנפשי של עם ישראל, שהיו באותו רגע, בפחד וחרדה ודאגה, היה מצב שלילי, לא טוב. מכיוון שעם ישראל, כמו שהפסוק אומר, ראו שפרו הקריב, ויסרו בני ישראל את עיניהם, והנה מצרים נושא אחריהם, ויראו מאוד ויצעקו בני ישראל אל אדוני, ואמרו אל משה, מבלי אין גברים במצרים, לקחתנו למות במדבר, מה זאת עשית לנו להוציאנו ממצרים? שעם חרד ופוחד בצורה כזאת, ומדבר בצורה כזאת, למה הוצאת אותנו, מבלי אין גברים במצרים? זה מיועד לכישלון. לכן אומר לו הקדוש ברוך הוא, שבניי טובעים בים, עכשיו הם כבר טובעים בים, למרות שהם עוד לא נכנסו לים, אבל זה מה שיקרה אם עם ישראל ימשיכו לפחד. כי אי אפשר להושיע אדם ששרוי בפחד ודאגה, אלא אדם צריך להתחזק באמונה בקדוש ברוך הוא ולעשות את הדבר הנכון. לכן התוצאה של הדברים האלה היא לא לעמוד בתפילה ברגע זה, למרות שתפילה זה דבר חשוב עד מאוד, אלא לעודד את העם ולנסוע, ותראו שהישועה תועיל. וזה מוסר גדול אלינו. כשאדם נמצא במצב של סכנה, עלינו לנסות בכל כוחותינו לא לעורר בנפשנו פחד ודאגה, אלא ביטחון בקדוש ברוך הוא, ולעשות את מה שצריך לעשות. ואילו לא כך, אלא שנרגיש פחד, חרדה, דאגה, או כל הרגשה שלילית אחרת, הדבר מיועד לאותו דבר שאנחנו מפחדים. את אשר יראתי, בא לי. הפסוק מלמד אותי שאדם שמפחד ממשהו, הדבר כמעט ברור שיגיע אליו. עלינו להתחזק, וזה מה שהנס הגדול של קריאת ים סוף מלמד אותנו. פסח שמח. שלום, שמי הרב שי טחן, ואני מקווה שנהניתם והחכמתם מהשיעור. אם יש לכם שאלה והלכה, פנו אלינו לבית ההוראה במספר 347-666-3467. זה מספר בניו יורק, ולכן תוכלו לשאול במספר של וואטסאפ, והרבנים של בית ההוראה ואני בכללם ננסה לענות לכם בהקדם. שבת שלום.